טורפת בנו מסביב, ואהבה טורפת שבעתיים. אכן, זו אהבה רודפת ריב. אבוי, שנאה רוכשת אהבה. הכל שראשיתו באפס ובעין. קלות כבדה וריקנות מלאה. תוהו מוכלס צורות תפארת. אש קרה, עשן שלום, מוצא תפארת. בריאות חולה. שינה שבהקיץ שאין בה שום דבר ממה שיש בה. וזו אהבתי, ככה חושן. אך באהבה. עליי. רומאו. רומאו. בשל מה אתה רומאו? התנקר נא לאביך. אמר שמך. ואם אין זה לרצונך, אמור לי בשבועה כי תאהבני. ואין אני ביתו של קפיולט. אין רק שמך בלבד אויביהו, שכן אתה הוא. רק שמך מונטיגיו. מונטיגיו מהו? לא פנים, לא יד, לא רגל, לא זרוע. אף לא איבר כלשהו מאיבריו של בן אנוש. אכן, יהי שמך אחר. מהו השם? נקרא לשושנה בשם אחר. האם יובד לריח ניחוחה? רומאו, רומאו. מתקרא רומאו. כי יחדל להיות עוד כליל תפארת. רומאו, שם זה לא עצם עם עצמך. עליו וטרנה, וחלף זה את כל עצמי לקחת. מי אתה אשר ערבת לי בסתר לילה ואל סתרי מחשבותיי פרצת? מילים ספורות עוד לא קלטה אוזניך, בקולו הייתה והבחנתי. האין אתה רומאו בן מונטיגיו? אך אמור, כיצד ולמה באת הנה? חומת הגן גבוהה וכה תלולה היא, שאם יקרה ואיש מבני ביתנו נתקל בך, אתה נתקל במוות. אך אם ראו יראו אותך, אתה בן מוות. בשום הון שבעולם איני רוצה שימצאוך כאן. אולי ירד עליי צעיף הלילה, רואה היית סומק על פניי, כי שמעת לוידוי ליבי. הלוואי שמרתי על דרכי נימוס. הלוואי הכחשתי כל אשר אמרתי. אבל הקץ לצחצחות שפתיים. אהבתני? או ידעתי, הן תשיב לי. ותשובתך נאמנה עליי. אכלת עוץ לי שבר, רומאו. פן תיכשל ושבועתך חיללת. יופיטר, כך אומרים, אוהב לצחוק לשמוע הפרת שבועות דודים. רומאו נלבב, אם אהבתני, פתח את פיך ודבר בלב גלוי. אך אם סבור אתה כי את ליבי חיש מהר כבשת, אקדיר פנים כמתעקשת
ואגיב עליו. למען תחזר אחריי. אבל לבד מזאת בשום פנים ואופן. ודאי, מונטגיו היקר, כיוון שאהבה טורפת את נפשי תראה לי כפזיזה וקלת דעת. אולם נאמנה אני מאלה המטיבות כל כך להצטנע. אולם ראוי היה לי להוכיח מידת צניעות רבה משלבשתי. אבל אתה הקדמת להקשיב לשיח לב שפה לתומי רגשת אהבתו. על כן, כפר לו. ואל תראה בו אהבה פוחזת שליל החושך הוציאה לאור. אל תשבע בזו ההפכפכת שחודש חודש מחליפה צורות לה. כן, גם אהבתך תהיה כמוה. ושום דבר. אך אם שבועה חפצת, נא ישבע בנפשך רבת החן, אשר לה אסגוד ואוקיר כאל. והאמנתי, חדלנו משבועות. אמנם בך שמחתי, אך אני שמחה בברית קראתנו זה הלילה. הכל נמהר, מפתיע, פתאומי. כנוגה הברק, המבצבץ וגז לו, בטרם עוד מספיק לומר ברק. יהי ללך ברוך, מחמל נפשי. אין ייתכן כי עוד פגישה שנייה עם להט רוח קיץ מלבבת, יהיה ניצן דודים זה פרח חמד. לילה טוב. לוואי ונועם המנוחות שבקרבי יבוא הלבבך. מה עוד תשאל הלילה מאיתי? עשיתי כן לפני אשר שאלת. לו שבועה זאת עוד עם מי שמרתי. שמעתי קול. מיד עומדת! היה שלום יקיר. שמור לי אמונים. שמש רעל, מתי ממשקה משיב הנפש.